שלום לכם. שני אירועים משמעותיים התרחשו בשנת 1947. החלטת החלוקה שהביאה להקמת המדינה היהודית והכרזת העצמאות של הודו. מה הקשר ביניהם? תתפלאו, אבל יש קשר. שתי המדינות, גם הודו וגם ישראל, לא הכריזו על העצמאות שלהם ביום הנקוב. הודו איחרה אותה ביום וישראל הקדימה ביום. למה? זה כל הסיפור. הודו נאבקה על העצמאות שלה לא מעט שנים ובסוף גם הצליחה. לא לגמרי, אבל הצליחה. ב-18 ביולי 1947 עבר בפרלמנט הבריטי חוק העצמאות של הודו, שבעקבותיו הכריז המושל הכללי של הודו, הלורד לואי פרנסיס אלברט ויקטור ניקולס ג'ורג' מאונטבטן, שהשלטון הבריטי הסתיים ב-14 באוגוסט 1947, והודו תחולק בין מדינה הינדית למדינה מוסלמית. אלא שלמרות שההודים מאוד רצו עצמאות וגם חיכו לה לא מעט שנים, הם לא הכריזו עליה בתאריך שנקבע, אלא רק למחרת. למה? בגלל שהאסטרולוגים של הודו הזהירו ש-14 באוגוסט הוא יום לא טוב, ושלא כדאי להרגיז את הכוכבים, ושמאוד כדאי קצת סבלנות ולדחות ביום את הכרזת העצמאות. וההודים, שכידוע מאוד מבינים בכוכבים, דחו את ההכרזה. איך זה קשור אלינו? קשור מאוד. גם אצלנו לא הכריזו על העצמאות ביום שנקבע. למה? בגלל התאריך. בעקבות ההמלצה של ועדת האו"ם על חלוקת ארץ ישראל, התקבלה ב-29 בנובמבר 1947 בעצרת הכללית של האו"ם, ההחלטה המפורסמת 181, והבריטים נדרשו לפנות את ארץ ישראל עד 1 באוגוסט 1948. אלא שהבריטים לא חיכו והחליטו לעזוב יותר מוקדם, ולסיים את המנדט הבריטי ב-15 במאי 1947. בדיוק כאן נמצאת הנקודה. בגלל שפקיעת המנדט הבריטי נקבעה לליל שבת ה-15 במאי, היהודים החליטו להקדים את הכרזת העצמאות ליום שישי, 14 במאי בשעה 4. למה? לא בגלל הכוכבים של ההודים, אלא כדי שההכרזה על הקמת המדינה היהודית לא תהיה כרוכה בחילול שבת. לכן, בשעה 4 בדיוק, בן גוריון היקע על השולחן בפטיש, כולם שרו התקווה, הוא הקריא את הכרזת העצמאות, ועם כניסת השבת ליהודים הייתה מדינה שלהם בלי לחלל שבת. זה בדיוק הקשר. שני עמים לא הכריזו על העצמאות שלהם בזמן. אחד בגלל הכוכבים ואחד בגלל השבת. אתם שואלים למה אני מספר לכם על זה דווקא עכשיו? בגלל פרשת השבוע. בפרשת נשוא התורה מצמידה שתי פרשיות אחת לשנייה. פרשת נזיר ופרשת סוטה. בפרשת סוטה התורה עוסקת באישה שלא נהגה לפי ההלכה. בפרשת נזיר היא עוסקת באדם שמקבל על עצמו נזירות מעבר למה שאומרת ההלכה. על הסמיכות הזאת שואלים חז"ל, מפני מה נסמכה פרשת נזיר לפרשת סוטה? והם עונים, ללמד. שכל הרואה סוטה בקלקולה יזיר עצמו מן היין. אלא שבדיוק כאן שואל רבי צדוק הכהן מלובלין עליו השלום שאלה, ולמה יזיר עצמו? הלא הוא לא חטא. למה מי שראה את הסוטה בקלקולה, שואל רבי צדוק, צריך לנדור נזירות? הוא הרי לא חטא, וחוץ מזה, מה פירוש כל הרואה? ואם הוא לא ראה, אז הוא לא צריך לנדור? ועל כך משיב רבי צדוק הכהן, שכיוון שהזמין השם יתברך לנגד עיניו הסוטה בקלקולה, אין זה אלא כדי שילמד את עצמו להזיר עצמו מן היין. כי מצד שראה הדבר, הראו לו מן השמיים שהוא צריך תיקון בזה. הבנתם חברים? רבי צדוק מלמד אותנו שאין סתם, שאין מקרה. הוא מבקש ללמד אותנו שאנחנו לא רואים סתם דברים. אם ראינו סוטה בקלקולה, זה בהשגחה פרטית. זה לא סתם, זה בגלל שההשגחה מבקשת ללמד אותנו שיש לנו קשר לזה. אולי לא חטאנו כמוה, אבל אם ראינו, זה קשור אלינו, ולכן אנחנו צריכים להציב גדרים. במילים כל הרואה סוטה בקלקולה, חז"ל מבקשים ללמד שכשדברים קורים, זה לא בגלל המזל, גם לא בגלל הכוכבים של ההודים, בטח לא בגלל ההורוסקופ. הם מבקשים ללמד אותנו שהעולם שלנו לא הפקר, שהוא לא כפוף לשרירות הכוכבים. חז"ל מבקשים להזכיר לנו שהעולם שלנו מתנהל על פי עיקרון מוסרי, שהעולם מגיב למעשים שלנו, שהחוקיות המוסרית מקיפה את חוקי הטבע ומנתבת אותם על פי הכללים של ההשגחה ולא להפך.
אלא חברים שהדברים האלה גם משמחים וגם מחייבים. הם משמחים כי הם שוללים את האקראיות, אבל הם גם מאוד מחייבים. אם אפילו הרואה סוטה בקלקולה זה לא מקרי, זה אומר שמישהו משגיח עלינו ומעצב את החיים שלנו לפי מה שאנחנו עושים. לכן אם ראינו או שמענו, אנחנו לא יכולים להתעלם. אם ראינו אדם שעושה מעשה לא ראוי, זה בגלל שאנחנו לוקים באותה בעיה. לעומת זאת, אם ראינו אדם שעושה מעשה טוב, זה גם קשור אלינו. זה אומר שגם אצלנו יש את המידה הטובה הזאת. השאלה היא, חברים, מה יקרה אם בכל זאת ראינו אדם שעשה מעשה לא ראוי? פשוט מאוד. אם נראה את הטוב שבאותו אדם, הרי יתברר שההשגחה הראתה לנו את זה בשביל שנדע כמה אנחנו טובים. וזה בדיוק, חברים, ההבדל בינינו ובין ההודים. הם דחו את הכרזת העצמאות שלהם בגלל שהם מאמינים בחוקיות הטבעית, ואנחנו הקדמנו את ההכרזה ליום שישי כי אנחנו מאמינים בהשגחה המוסרית. עד איפה מאמינים? עד שאפילו הרואה סוטה בקלקולה, זה לא במקרה. אז מה אתם אומרים עכשיו? יש קשר בין שתי ההכרזות או לא? שבת שלום.